שלומכם, ברוכים השבים לערוץ. בווידאו הזה אני אעסוק בשיר אתה הולך איתי, נעבור על מהלך האקורדים, את הפתיחה, מי שמשהו נחמד ככה לדעת לנגן, קחו גיטרה ונתחיל. אם עדיין לא נתקלנו אחד בשני, לי קוראים אופר לערוץ הזה, גיטרה בקליק, ועוזר לכם להשתפר בגיטרה. אם בא לכם להתחיל ועדיין לא עשיתם את זה, או שגיששתם ככה ביוטיוב, בקישור פה אתם יכולים למצוא איך לעשות את זה צעד אחר צעד עם הקורס, גיטרה בקליק, ויש פה עוד הרבה קורסים נוספים למי שככה כבר מתקדם, פינגר סטייל, סולמות ועוד. לפני שנתחיל, לייק לסרטון ותגובה, אני שמח לשמוע על עוד דברים שאתם רוצים שאני אלמד, טכניקות מסוימות, אז תגיבו. את האקורדים אתם יכולים להוריד בתחתית הסרטון, ויש לכם, אם אתם רוצים לנגן עם השיר המקורי, שימו קאפו על סריג ראשון. בואו נתחיל מהפתיחה. פתיחה נחמדה ככה למי שרוצה להעמיק טיפה, לא חייב בשביל לנגן את השיר הזה, אז אני מתחיל באקורד כזה שנקרא, אז בעצם אקורד C, בסדר? אבל אני אחזיק אותו ככה, אני אחזיק אותו מיתר 5, סריג 3, בסדר? מפרוט את החמישי והראשון ביחד, ועברתי למיתר שני סריג 3, בס של G. אוקיי, בס של G ומיתר שני פתוח הזה. ואז עשיתי מיתר שלישי פתוח, המר על השני, באותו מיתר, צריך שני, כן? בסדר, אז יש לנו את זה. עשיתי המר פה על השלישי, מיתר שלישי סריג שני, וניגנתי אחריו את המיתר השני פתוח. עוד פעם, ואז יש לנו G על בס B. בעצם כמו שאתם לוחצים G, אבל הבס של B, מיתר 5, ומיתר שני סריג 3. קוראת אותם ביחד. מההתחלה. זה בעצם זה אקורד EM ו-D, אז ב-EM אני רק אחזיק את זה ויפרוט שישי וראשון ביחד, 3, 2, 1, בסדר? טה, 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 D, מיתר רביעי וראשון ביחד, ועברתי לשני, אז זה טה, בסדר? אז זה הפתיחה עוד פעם. אפשר גם להוסיף את הזרת פה, אבל ואז לפרוט ככה 4, 3, 2, זה מוסיף עוד איזה עניין לאקורד הזה, סוג של BM זה הופך את זה. פעם שנייה יש איזה שינוי, מתחיל אותו דבר. עכשיו אני לוחץ מיתר שלישי סריג שני, ועושה המר לרביעי. ושלישי פתוח, ועוד פעם את זה. אפשר גם רק את שניהם. אם אתם מוסיפים את זה, אז עשיתי 5 ו-2 ביחד, 4, 3, 2. בסדר, פעם השנייה אין את ה-EM ו-D, אז זה מפה. והוספתי אצבע במיתר ראשון, סריג שני. פעם אחת. ומתחיל הבית. אז בואו ניקח את הבית עכשיו. אם אנחנו רוצים סתם ללוות בכיף כזה בלי פריטה ארפג'ו, פירוק הצלילים, פשוט שתי פריטות לאקורד, אם הם שניים באותה תיבה. אם האקורד לבד, הוא מקבל 4 פריטות. אז אני עושה כזה דבר. בס 4, 3, 2, 3, 4, 3. 3, 4, 3 לא חייבים אותו, אז זה יהיה... שלוש, ארבע, שלוש, טה, טה, טה.
זה מילוי כזה, G, נשאר על G, AM, B7, AM. אפשר להוסיף בסוף את המיתר הראשון. אני לא נכנס בדיוק עד הדקויות הכי קטנות של הפריטה, אבל זה הבסיס, בסדר? מעבר, G על בס B, C, G, D, AM, ואז מגיע הפזמון, בסדר? השורה הראשונה של הבית חוזרת פעמיים, ורק אחרי זה אני עובר ל... G על בס B, C, אוקיי, אז אני עובר, זה ככה מעבר בקצרה, פזמון. הפזמון הוא די פשוט, יש לנו C ו-G, אחרי זה G על בס B, פעם אחת D, פעם אחת D, ככה זה חוזר. אפשר G, G על בס B להחזיק כמו G, שתי אצבעות פה אפילו, ואת זה. בסדר, שני פריטות לאקורד. אז בואו ניקח עוד פעם את כל הבית והפזמון. EM G AM B7 EM. זה היה בית. ככה אחזור פעמיים, מעבר. חוזר ארבע פעמים. אם לא ביקרתם בערוץ הקאברים, אתם מוזמנים לעשות את זה. עד כאן השיעור. נתראה בהמשך, להתראות.